הערות של אחרים. שלום יניר קוזין. שלום אושה. נתחיל בברזיל. כן, בברזיל יש תופעה מעניינת, מסתבר ששם כנראה מסתתר אוסמה בן לאדן. הוא לא מת? זהו, זו שאלה טובה, כי היינו בטוחים שהאמריקאים חיסלו אותו, יש כמה תיאוריות שאומרות כן, שלא. אוקיי. אז כנראה שהוא חי בברזיל, והוא לא רק חי בברזיל, הוא גם מנהל שם בר על שמו. אוקיי. מאוד מאוד מוזר, מיד נסביר את הפרטים, אבל קודם כל בוא נראה את האיחוד המרגש בין אוסמה בן לאדן לאובמה. מה אתה אומר? הוא באמת דומה לו. נכון, הוא ממש דומה לו. אז זה, אושרה, קוראים לו פרנסיסקו אלדר ברקה פרננדז. אוי, יפה שאתה... נכון, ועשית את זה גם עם מפתע קטן. הוא תושב סאו פאולו, והוא החליט יום אחד לפתוח בר. אז הוא פתח את הבר, והגיעו אליו הרבה מאוד אופנוענים. והאופנוענים כל פעם שהיו מגיעים אל הבר הזה, היו מצלמים אותו. ופעם אחת הוא שאל אותם, תגידו לי, למה אתם כל הזמן מצלמים אותי? הוא אמר, אתה ממש דומה לאוסמה בן לאדן. לא היה לו מושג, הוא לא מבין כלום בפוליטיקה. הלך, בדק, אמר, אופה, יש פה הזדמנות כלכלית. ופתח את בר דה בן לאדן. ככה קוראים לבר הזה, והוא עושה הרבה מאוד כסף, ולקראת המונדיאל, הוא משחרר המון המון תמונות שלו, ופרסומים כאלה ואחרים, כדי ליצור איזשהו בז לקראת המונדיאל. ורק נגיד לסיכום אושרה, שהוא לא היחיד. בברזיל קיימים היום 12 עסקים כאלה ואחרים שקוראים לעצמם או בן לאדן, או אוסמה בן לאדן, כל מיני ברים ומסעדות. ממש חגיגה של טעם טוב, אין ספק. כן, אני מבינה שחשש בקרב הסועדים אין. אין חשש בכלל, ולהפך זה אפילו מביא, זה עוד יותר סועדים. אז בוא נראה. ומה קורה באינדונזיה? באינדונזיה, שערוריה סביב שעון. מסתבר שהגנרל של אינדונזיה, הרמטכ"ל, הגנרל הגבוה ביותר, הרמטכ"ל, עונד שעון מאוד מאוד יקר. אנחנו כבר נוכל לראות על המסך את השעון הזה, שעורר סערה רבה. אני חייב להגיד, שעון... לא לטעמי. ממש לא, אפילו די מכוער עם כל המחוגים. והשעון הזה, על פי פרסומים, עולה $100,000. עכשיו, זה עורר סערה באינדונזיה, כי באינדונזיה השכר היומי הוא $8. אז... בצדק, אז. ממש בצדק. אז הגנרל, הרמטכ"ל, מאולדוקו, ניגש מיד לתת טלוויזיה, ואמר, תשמעו, לא מדובר באמת בשעון אמיתי. וזה הטוויסט של הסיפור הזה. מדובר בשעון מזויף. הוא לא עלה לי $100,000, הוא עלה לי רק $430. אז אני לא יודע מה זה אומר על הרמטכ"ל שמסובבים שעון של $430, אבל לפחות זה השקיט את הרוחות באינדונזיה. הסיפור יפה יותר ככה. טוב, נסיים באוקראינה. כן, נסיים באוקראינה. מקדונלדס הודיע שהיא סוגרת את סניפיה. שלושה סניפים באי קרים. אוקיי, באוקראינה, באי קרים. הם אומרים שזה בגלל עניינים כלכליים כאלה ואחרים, למרות שזה נשמע קצת משהו יותר פוליטי. אבל על דאגה, מה יעשו האוקראינים? ירצו איזושהי קציצה אמריקאית להגדיל בשקל 90? יהיה להם. יש מי שנכנס לוואקום. בואי נראה. Burger King is hoping to annex fast food fans in Crimea after rival McDonald's closed its outlets there. Burger King Russia told local media that it is planning to open in Crimea, but can't say when exactly that will happen or how many outlets it will have. The company currently has around 200 restaurants in Russia, second to McDonald's 300 plus. McDonald's says it wasn't politics that led it to close its three restaurants in Crimea, but the suspension of necessary financial and banking services, which meant that it had no choice but to pull out. אז יש לך תחליף. כן, מסתבר, רונלד, הנה מאחוריך. ודעת, יש את מדד מקדונלדס שאומר באיזה מדינות יש מקדונלדס וכמה הוא עולה, וככה אפשר לדעת באמת את המצב הכלכלי. אז כרגע בעיקרים אין את המדד הזה, אבל יש מלך שמה ששולט, ברגר קינג, לישראלים שמתגעגעים, סעו לקרים. יניר קוזין, תודה רבה. תודה, אושה.